וקמא <בקמה> דף חף <חופחס> אנחנו למדנו בעמוד הקודם שנחלקו רב יהודה ורב נחמן. רב יהודה אומר לא אביד איניש דינא לנפשי. לעומת זה רב נחמן אמר שכן אביד איניש דינא לנפשי. <coughs> והגמרא ביארה שאיפה שיש הפסד כולה אמלו פליגי דאביד איניש דינא לנפשי להציל את עצמו בהפסד. כי פליגי איכד וליכא פסידא רב יהודה אמר לא אבי דין איש דינה לנפשי דכוונדא לקפסיידא לי זיל קמי דיינה. שילך לדיין רב נחמן אמר אבי דין איש דינה לנפשי דכוונדא בדין אביד לא טל אז אנחנו עכשיו מתחילים עם מוסיב רב כהנא כתוב בברייתא בן בגבג אומר אל תיכנס לחצר חברך ליטול את שלך שלא ברשות בתוספות משמע שזה איסור זה לא רק המלצה שמא תראה עליו כגנב אל תעשה את זה. אז מה תעשה? אלא שבור את שיניו. זאת אומרת, תבוא בחוזקה ואמור לו, שלי אני נותן. אז רואים מפורש שאדם עושה דין לנפשו, אז אמר לו, לא, מה, אמך בן בגבג? מה, אתה מביא משם קושייה? אדרבא, יחידה הוא פליגר הבננה עלי. רואים שרבנן סוברים שלא אבי דין, יש דין אלה נפשי. רבי ינאי אמר הוא בא ומתרץ מה ישבור את שינם הכוונה בדין אז יאח ואמור לו לא היה צריך להיות כתוב ואומרים לו מבעיילי עוד שאלה שלי אני נותן זה לא מתאים הניסוח, היה צריך להיות כתוב שלא הוא נותן כך אומרים לו הדיינים שלא הוא נותן מבעיילי אז באמת קשיא תושמע שור שעלה על גבי חברו להורגו <אנ> הוא בא, בא על התחתון, הוא היה בהול להציל את ממונו ושמט את שלו ועל ידי זה ונפל עליון ומת. אומרת הברייתא שהוא פטור. מה היה כאן? היה כאן אדם שעשה דין לעצמו, הוא הציל את השור שלו מיד השור העליון. אתה אומר שלמרות שהשור העליון נפל ומת על ידי זה, הוא פטור. מה אליו? מדובר אפילו במקרה כזה שהוא מועד דליקה <דאנ> פסיידה, בהקח יוכל לגבות מהבעלים את <אנ> המחיר. אז למה הוא היה צריך להתערב? רואים שאפילו במקום שאין הפסד, אבי דין איש דינא לנפשי. זוכר הגמרא ואומרת לא, יכול להיות שמדובר פה דווקא בטעם. דהי כפסידא. ולכן אבי דין איש דינא לנפשי. שאתה מראה יחי אמא סייפי. אם הוא לא שמט את שלו, אלא דחפו לעליון ומת, חייב. כי הוא עשה מעשה בידיים בשור שלו שלו. והיא בתמא, מה חייב? הרי סוף כל סוף זה מקום פסידה והאדם עושה דין לנפשו. עונה הגמרא שהיה לו לשומתו ולא שומתו הגמרא עכשיו בתירוץ מבררת, שגם משעה שאדם בהול על ממונו, הוא צריך לדקדק ולשים לב מה לעשות. לא לדחוף את השור המזיק, אלא לשמוט את השור שלו ולהתעסק עם שלו. כיוון שהוא לא דקדק והוא דחף את השור העליון, אז הוא חייב עליו. תושמע ממלא חצר חברו כדי יין וכדי שמן בא על החצר משבר ויוצא. משבר ונכנס? למה הוא משבר ונכנס? שילך לבית דין. רואים מכאן שיביא דין איש ג'ינא לנפשי אפילו שלא במקום פסיידא אמר רב נחמן בר יצחק משבר ויוצא לבית דין, משבר ונכנס להביא זכויותיו, אז ממילא זה נהפך להיות מקום של פסידה אם הוא לא יוכל להיכנס. תושמע, מניין לנרצע? היינו עבד עברי שנגמר לו הזמן והוא נרצע, ואז אמרנו שהוא נשאר עד היובל, שכלו לו ימיו. עכשיו הגיע יובל והוא לא רוצה, ורבו מסרב בו לצאת, והוא לא רוצה לצאת. ובסוף הרב שלו חבל ועשה בו חבורה שהוא פטור. מאיפה לומדים שאדון פטור תמוד לומר לא תיקחו כופר לשוב. אז אנחנו דורשים את זה כאילו כתוב לא תיקחו כופר לשווא. שווא רש"י אומר לזה שרוצה לשוב לקלקולו ולהיות עבד. או זה שצריך להיות שווא שווא אל משפחתו. לכאורה למה הוא יכול להכות אותו? שילך לבית דין. רואים מכאן שביד איניש דינא לנפשי. עונה הגמרא אחי במסקינן ועבדא גנב. העבד הזה גנב. אז מילא זה מוקו עם סיידא לגרש אותו. <laughs> אז הגמרא מתפלאת מה? עדא עידנא לא הגנב, עכשיו ועשתא גנב? עונה הגמרא כן, עדא עידנא הא ואם תדא רבי עליה, אז הוא לא היה גונב. עשתא לית להם תדא רבי עליה, האדון מפחד להחזיק אותו רגע אחד בבית. רב נחמן מריצרוק אמר בעבד עברי שמסר לו רבו שבחה כנענית שעד ההידנה הוא היה יכול לחיות אותה בהתירה ואשתא איסורה וכיוון שאדון רוצה להפריש אותו מאיסור זה ודאי שהוא יכול לחבול בו ולהפריש אותו זה לא נקרא שעושה דין אלה נפשי זה לא שייך לדיון בין רב יהודה לרב נחמן תושמע מניח את הכד ברשות הרבים ככה אמרנו במשנה שלנו הוא בא אחר ונתקל בה הוא ושברה פטום. אז המשנה אמרה פטום. טעמה דנתקל בה, בטעות. השברה במזיד. השברה, חייב. למה חייב? רב הרי העמיד את המשנה שמדובר שהאיש הזה הוא ממלא את כל רשות הרבים חביות. אז למה אתה לא אומר אבי דיניש דינא לנפשי? ואומר רש"י שהראייה היא שאבי דין יש דין לנפשי שהוא לא יכול לעשות אפילו במקום פסיידא לא מאפשרים לו לשבור. אמר רב צבית בשמי והוא הדין אפילו שברה גם כן יהיה פתור כי במקום פסיידא אבי דין יש דין לנפשי אז למה כתוב נתקל ואי דקטני נתקל הגמרא עונה את אותו תירוץ שרב בעצמו ענה. אי דקבוי אלה מתנשא אם הוא זק אז בעל חבית חייב בנזקו, זה אנחנו רואים דווקא בנתקל. אבל אם הוא שיבר, בעל החבית לא יצטרך לשלם לו אם הוא ינזק על ידי זה. דהוא דה אזיק נפשי. לכן קטן לגמרי שנתקל. תושמע, כתוב בפסוק, כאשר שני אנשים רבים, ובאה אשת האחד להציל את אישה מיד מכהו, ושלחה ידה, והחזיקה במבושה, וקצותה התקפה. זה לא שנפוסו. אז אברייתא אומרת, קצתה את כפה ממון. ופה המקור בתורה שמשלמים תשלום של בושת. מה היא לאה בש... בשינה יכולה להציל על ידי דבר אחר? אז אם כן היא במקום בסדר, מישהו בא ומכה את בעלה? אז אתה רואה שלא אבי דיני ג'נן נפשי אפילו במקום הפסד. אומרת הגמרא, לא, מדובר שיכולה להציל על ידי דבר אחר. אז לכן היא חייבת על בושת. שאתה אומר, אז מה יוצא? אבל אינה יכולה להציל על ידי דבר אחר, באמת היא תהיה פטורה. ייחי עד את הנסייפה ושלחה ידה פרט לשליח בית דין שהוא יהיה פטור על הבושת שהוא גרם לפלוג ולתנה בדידה בעצמה. במה דברים אמורים מי שיכולה להציל על ידי דבר אחר? אבל אינה יכולה להציל על ידי דבר אחר, פטורה. הגמרא זה גוף וכוונת הברייתא, או מכמה. כמה. במה דברים אמורים מי שיכולה להציל על ידי דבר אחר? אז היא חייבת. אבל אינה יכולה להציל על ידי דבר אחר. אז נעשה ידה כשליח בית דין ופטורה. קצת כתוב כאן שהרעיון שאבי דיליש דינא נפשי במוקום סיילי כי הוא בעצם כמו שליח בית דין. <קקק> תושמע, הרי שהייתה דרך הרבים עוברת בתוך שדהו. יש שם איזה מעבר של הרבים בתוך השדה שלו וזה במרכז השדה, זה מפריע לו. מה הוא עשה? נטלה, לוקח את השטח הזה לעצמו ונתן להם דרך חילופית מן הצד. אז מה הפסק? מה שנתן, נתן. ושלא, היינו הישן, לא הגיעו. הוא לא יכול לקחת את הדרך שהייתה עוברת באמצע השדה. בזה שאמרת מה שנתן, נתן, הגמרא מבינה שמצד הדין הוא יכול היה לעשות את ההחלפה הזאת. אז אלא מה? פשוט אנשים עוברים והוא לא יכול למנוע אותם והיא אמרת, תביא דין איש דין לנפשי, מה הבעיה? לינקוט פזרה. שייקח מה כלבלתי, יגיד מי שעובר פה מקבל מכות. סימן שלא אבי דין, יש דילה לנפשי, ולכן הוא לא יכול להתמודד. מה, ייקח כל עובר אורח לבית דין? עומר אבסוויד משמי דרובה, למרות שמצד הדין הוא יכול להחליף, רבנן לא רוצים שהוא יחליף. למה? גזירה השם ייתן להם דרך הקלטון. לכן אמרו, החלפה שלך לא החלפה. רבי שרשי אמר, מדובר בו תא באמת, ונותן להם דרך הקלטון. אבל אז אמר, כל מיני הצע דרך הקלטונו, כל פעם שאתה משנה זה מפסיד מישהו, למה? קרובה לזה הוא חוקה לזה. טוב, אז אי אחי אם אתה אומר שבאמת אי אפשר להחליף, אז אמי שלו לא הגיעה כוונה, למה מה שהוא נתן נתן? אתה אומר מה שהוא נתן נתן ואת שלו לא ייקח אז אם החלפה לא החלפה, אז שמה ש... הוא נתן יחזור אליו, ושלו, מה שהוא רצה שיהיה שלו, לא יישאר שלו, אלא יישאר שלהם. לימי לו דידחו, ואבו ואהבו לדידי, למה הוא יפסיד פעמיים? עונה הגמרא, יש כאן בעיה משום דרב יהודה. לא אומר רב יהודה, מיצר שהחזיקו בו רבים. כמובן, פה זה היה ברשות, נגמר, אסור לקלקלו. תושמע בעל הבית שהניח פאה מצד אחד. ובאו עניים ונטלו מצד אחר. כמובן, זה היה בהסכמת בעל הבית. ומה כנראה היה בהבנתו? שהם ייקחו מהמקום האחר, ותמורת זה, את מה שהוא הניח להם פאה, הוא ייקח לעצמו. הוא לא התכוון לתת פעמיים פאה. זה וזה פאה. למה? והיא אמרת, אבי דין, איש דין אלה נפשי, היא זה וזה פאה. כאשר יבואו עניים לקחת את הפאה המקורית שהוא רצה לתת, לנקוט פזרה, ולהיטי, שלא ייתן להם לקחת. רואים שלא אבי דין, איש דין אלה אפילו במקום פסידה. אמר רובב, ודאי שזה שייך לו. אז מה הכוונה באברייתא זה וזה פאה? הכוונה היא לפוטרן מלמעשר. הפאה המקורית שהוא הפריש, למרות שאחר כך הוא זכה בה, היא פטורה מלמעשרות, כנתניה. המפקיר קרמו והשכים בבוקר, ובצרור זכה בו מחדש. חייב בפרד ובעוללות ובשכחה ובפאה. בכל ארבעת הדברים האלה, כיוון שהוא זכה בזה מחדש, הוא חייב. למרות שהפקר פטור מפרד ועוללות, שכחה ופאה. וכיוון שהוא זכה בזה, זה כבר לא הפקר. יש לימוד מיוחד בפסוק, כשהתורה אומרת, תעזוב מיותר, היינו, שגם אם זכית בזה מן ההפקר, גם כן תעזוב להנים את המתנות האלה. אבל לגבי מעשה הוא פטור מן המעשה. אז זה הסיבה, שהפאה פה שהוא הפריש, ואחר כך, עניים ביקשו ממנו להחליף, גם היא פטורה מן המעשה. אומרת המשנה, נשברה קדום, ברשות הרבים. איך היא נשברה? נראה בגמרא, בפשוט הוא נתקל. והוחלק אחד במים. המים שלו נהיו מזיק, או שזה בגלל שהם שלו, הם נקראים ממונו המזיק, או זה כמו בור המזיק. או של הקו החרסית של הכד. גם נראה בגמרא אם זה שלו, אם זה לא שלו. אז הוא חייב על הנזק. רב יהודה חולק ואומר תלוי, ומתכוון חייב, ואינו לא מתכוון, פתרו בגמרא תבהר מה מתכוון רב יהודה. אומר רב יהודה אומר אב לא שנו אלא שטינפו כליו במים. הכלים עצמם התלכלכו במים וניזוקו. לכן הוא חייב. אבל הוא עצמו, הוא לא ניזוק במים. אז מה קרה? הוא ניזוק בקרקע? בעל הכד פטור על זה. למה הקרקע עולה מזיקתו? הוא על ידי המים הוחלק וקיבל מכה מהקרקע. הבעלים, הבעל הבור הוא לא בעל הקרקע. אז רב, מה שרב כאן אומר זה רב לשיטתו שרב סובר שהבור שהתורה חייבה זה בגלל ההבל בור שחייבה עליו תורה זה להבלו <coughs> ולא לחבטו אז על החבטה שהוא קיבל זה קרקע או לו אבל על הכלים הוא חייב למה הוא חייב? כי כיוון שהמים שייכים לבעל המים אז זה ממונו המזיק <coughs> כמו שור ועל ממונו אשר הוא מזיק הוא חייב גם בנזק שנזקו כלים. אם זה היה בור, אז בור שהזיק לכלים פתור. אבל פה זה לא דין של בור. טוב, ככה אמר רב יהודה בשם רב. אחר כך, כי אמרית קמילי שמואל אמר לי, הוא חולק, הוא לא הסכים. הוא ממיך דאבנו וסכינו ומסעו. שאדם מניח ברשות הרבים. מבורו למדנו, זה נקרא תולדה של בור. זה לא תולדה של שור ואם זה בור אז כולן אני קורא בהם שור ולא אדם חמור ולא כלים וגם כשאנחנו פותרים נזק של אדם בבור אז זה לא נזק של נזק אלא הנמיל אלאי נקטלה אם אדם נהרג בבור אז בעל הבור פתור אבל לעניין נזקים הוא כן חייב אדם חייב אם ניזוק אדם בבור הוא כן יהיה חייב אם הוא נפל ומת אז אתה בא לשאול האם יחייבו את בעל הבור בכופר? לא יחייבו אותו. אבל לגבי נזקין הוא כן חייב. למה? כי הפסוק שם מתעסק במיתה, השור שם מת. אז שור ולא אדם חמור ולא כלים. אבל בכלים לא מחלקים בין נזק למיתה, כי הנזק של הכלי זה כמו מיתה, זה המיתה שלהם. טוב, אז בעצם מה רב סובר? אז מה שמואל סובר? שמואל סובר שבמקרה כזה זה יהיה בור. ועל הכלים הוא יהיה פטור. לעומת זה, מה שהוא ניזוק מהקרקע הוא כן חייב. למה? כי שמואל סובר שהבור שחייבה עליו תורה, חייבה עליו תורה להבלו וכל שכן לחבטו. ורב, הנמילה שזה נהפך להיות בור, היכד הפקרינו, אבל היכד לא הפקרינו, ממונו וזה תולדה של שור. מוסיב רבו שייה. ונפל שם השור או חמור אז אנחנו ממעטים שור ולא אדם, חמור ולא כלים. מבארת על זה אברייתא ואומרת, מכאן אמרו, נפל לתוכו שור וכליו ונשתברו, חמור וכליו ונתקרעו, חייב על הבהמה ופטור על הכלים. אה למה זה דומה? זה דומה למקרה לאבנו וסכינו ומסעו שהניחן ברשות הרבים והזיקו. אז דבר ראשון הגמרא עוצרת ואומרת, מה פרוש? למה זה דומה? המקרה של בור כתוב מפרש בתורה, אבנו סכינו ומסעו שניחן ברשות הרבים לא כתוב בתורה, אלא כך צריך לבאר את כוונת הברייתא, אלא מה דומה לזה, מה יהיה התולדה של זה, אבנו וסכינו ומסעו שניחן ברשות הרבים והזיקו והברייתא מסיימת ואומרת, לפיכך, אם הטיח צלוחיתו באבן, אם אדם נפל, והצלוחית שלו נשברה באבן של מישהו, אז זה שהניח שם את האבן חייב. אם תתבונן בברייתא פה, רישא קשיא לרב. כי ברישא אתה רואה שאנחנו מחשיבים את הדבר הזה כבור, לא כשור. אבנו הסכינור ומסעו שניחלנו ברשות הרבים לכאורה אף על פי שהם שלו, הם דומים לבור. זה פטור בכלים. וסייפה שכתוב שהצלוחית נשברה באבן חייו, היא קשה לשמואל, כי למה חייו? כנראה בגלל שהאבן היא ממונו, אז זה תולדה של שור. ושור חייב בכלים. אומרת המראה שאתה מקשה קושייה על רב ושמואל ולתעמיך, תיק שלחי גופה, הברייתה בעצמה, קשה הרי שפטור ובסייפה חייב על כלים. אלא, חייבים להסביר את הברייתה. רב מתרץ את העמי, שמואל מתרץ את העמי, רב מתרץ את העמי. במה דברים אמורים? כשהפקירן, אז הם באמת. תולדה של בור, אבל לא הבקירן חייו. לפיכך הטיח צלוחיתו באבן שהיא שייכת עדיין למישהו, אז בעל האבן חייו. שמואל מתרצת עמי אשתא דאמרת אבנוסא כינאו ומסעו אוקיי, כבורו דמי אז ברגע שאתה אומר שזה בור, אז לדעת אתה נא רב יהודה שהוא מחייב על עזקי כלים בבור, שהוא לא דורש חמור ולא כלים. אז לפי כך הטיח צליחתו באבן חייב אומר רבי אלעוזור, אלא שנתקל באבן והאיש הזה אחר כך נשוף והצלחת נשברה על האבן. אבל נתקל בקרקע ונשוף באבן? פטור. למה פטור? אז אנחנו <אז> כבר הזכרנו בגמרא לעיל את המחלוקת של רבנן ורב נוסן לקמון בדף נ"ג. בשור שדחף את השור השני לתוך בור. אז רב אונן אומרים שבעל הבור פתור הוא אומר מה אני לא, לא אשם השור דחף את השור שלך לפה אז מה אם השור מועד לשלם נזק שלם הוא מותר לשלם חצי נזק רב נתן אומר לא שהשור הדוחף והבור שניהם שותפים בנזק ולכן אם השור הדוחף הוא יהיה מועד אז בעל השור הדוחף ישלם חצי נזק ובעל הבור חצי נזק ואם השור הדוחף הוא יהיה טם, שאז הוא משלם רבע נזק, כי זה חצי מהחצי שלו. בעל הבור ישלם שלושת רבעי נזק. הגמרא אמרה, כי לייקל ישתלם ממאיים, ישתלם למאיים. אז לכאורה, מה רב לוזור לא כאן אומר? אדם נתקל בקרקע, ובסוף הוא נפל, והצלחת שלו נשברה על הבור, על האבן של פלוני. רב לוזור לא אומר שהוא פטור. למה? כמאן זה לא קרב נתן, כי הוא מחשיב את ה... מזיק פה את הקרקע. ובעל הבור אומר, אני לא אשם כלום. נפלת, אל, אתה באת אל תוך הבור שלי, מישהו אחר דחף אותך לשם. זה לא קרב נוס... אי קידם, אמר רב נוזור, לא, לא תמיד נתקל באבן ונשוב באבן ודמי חייב, אבל נתקל בקרקע ונשוב באבן פטור. זה לא ככה, אלא אפילו נתקל בקרקע ונשוב באבן חייב. זה כמו מי הולך כמאן קרב נתן, שהוא אמר שאם אי אפשר להשתלם מהדוחף בעל הבור משלים את כל הנזק, אז כך גם פה, מבעל הקרקע, אין בעל הקרקע פה, זה קרקע אוי לא. אז בעל האבן ישלם את כל הנזק. עד כאן, דף חופכס.